אז תודה, תודה רבה על ההערות ותודה על הדיון. אני רוצה להתחיל בשאלות שעלו אצלי, לפני שאני עולה על השאלות שלכם, לגבי הכיתוב הרגשי והטכנולוגיה. לפי דעתי, העובדה שיש לנו דווקא עלייה בכיתוב רגשי, בהרבה מקומות, ולא בכיתוב אידיאולוגי, והיא יחסית בתקופת זמן שחופפת לטכנולוגיה, יכולה לעלות דווקא חיזוק לתזה הטכנולוגית. כי שאלה אחת, האם אנחנו רואים בתקופות אחרות בהיסטוריה כיתוב רגשי, אם בכלל אפשר למדוד את זה, ושתיים, מה אחרת מסביר שדווקא הכיתוב הרגשי עולה ולא כיתוב טכנולוגי דווקא, ולא כיתוב אידיאולוגי דווקא עכשיו? אוקיי? אז השאלה מה מסביר את זה, והטכנולוגיה נותנת לנו תשובה לא רעה, ודווקא לפי דעתי, אם כבר משהו כן מעניין, זה שזה יותר גלובלי ממה שהיינו מצפים לאור ההבדלים הכל כך גדולים בין אזורים שונים. כלומר, זה שיש הבדלים זה אולי אפשרי, אבל זה מאוד מאוד גלובלי. אני עכשיו חוקר ברזיל, אני חוקר את הודו, כיתוב בממדים מאוד מאוד שמזכירים אותנו. אוקיי, אז זה לגבי הטכנולוגיה והכיתוב הרגשי. עכשיו, לגבי קבוצות מוחלשות שזה עלה, ולגבי האם זה רעיון טוב להעביר דברים לגוף פוליטי בשני שליש. עכשיו, קבוצות מוחלשות ושני שליש, קודם כל צריך לבחון את זה מול האלטרנטיבה. גם היום אין נציגים בוועדה למינוי שופטים לקבוצות מוחלשות, אוקיי? כלומר, אתה צריך לבדוק את זה מול האלטרנטיבה, אתה יכול אולי לקוות שאם יש שני שליש, אז אותם חלקים בפוליטיקה שהקבוצות המוחלשות, גם אם הם לא הם, הם מייצגים אותם, אולי יהיה להם איזשהו סי בתוך העניין הזה, אז אתה צריך לבדוק את זה מול אלטרנטיבה. וגם דבר מאוד מאוד מעניין שהוא, עקבתי אחרי גילה מה שהיא אמרה, והוא מאוד מאפיין את השמאל הישראלי עכשיו. היא אמרה קבוצות מוחלשות שהן נשים, להט"בים, פלסטינאים, מאגרים. מה לא אמרת? חלשים כלכלית. אוקיי? שזה הקבוצה המוחלשת הראשונה שהייתה של השמאל, ובית המשפט לא מגן עליה, אוקיי? ולא, הוא לא מגן עליה, לא מגן עליה בכלל, אוקיי? אז זה שלי, אוקיי.